התרגשות גדולה להיות כאן, מועדון גדול, וזה הגשמת חלום עבורי, וכיף גדול. הציפיות שלי זה לבוא לכאן לעזור לקבוצה עם מה שאני יכול. כל תפקיד שיצטרכו, אני אעשה את הטוב ביותר שאני יכול בשביל לעזור לקבוצה, להגשים את כל החלומות ולקחת את כל התארים שהקבוצה הזאת שואפת. כמובן, הקהל של הפועל ירושלים זה קהל מאוד מאוד גדול ומיוחד, ואני שמח מאוד להיות בצד שלהם, ואני מתרגש כבר לקראת המשחק הראשון בבית.